שלום לכם ילדים חמודים. שלום לכם יואל. בוקר טוב ילדים מתוקים. בוקר טוב יואל. מה שלומכם? ברוך השם, הכל בסדר. תודה רבה. ובכן ילדים חמודים, היום אנחנו נמצאים בימים שקוראים להם ימי ספירת החומר. בימים האלה מתו הרבה הרבה תלמידים של רבי עקיבא, ולכן אנחנו קצת עצובים. אין חתונות, לא שומעים שירים, גם לא מסתפ רים. בימים האלה אנחנו קצת עצובים, אבל מה קרה? למה? תלמידי רבי עקיבא מתו בגלל שהם לא כיבדו אחד את השני. היום נספר לכם סיפור על רבי עקיבא ותלמידים. מוכנים? כן! אבל לפני הסיפור, יש לנו כאן איזה אורחת. שלום, שלום לכולם, שלום. ילדים, אתם יודעים איך קוראים לי? שירה. שירה. שירה, נכון. אני שירה, ואני באתי לפה. האמת שאני תמיד באה עם שכן שלי, ילד חבר שלי, אבל הרבה זמן באמת לא ראיתי אותו. איפה הוא? קוראים לו יוני. אני אצעק לו מהחלון, אולי הוא ירד לשחק איתי. יוני! הוא לא עונה. אולי תעזרו לי אתם ילדים. יוני! הוא לא עונה. מוזר, תמיד הוא עונה לי. תמיד כשאני קוראת לו, אפילו אם הוא יושב, הוא עונה לי. אני אנסה שוב. מוכנים? כן. יוני! הוא לא עונה. מוזר. אולי אני אעלה אליו הביתה ואני אדפוק לו בדלת? טוב, אני אלך אליו. הנה הדלת של הבית שלו. אני אדפוק פה בדלת ונראה אם הוא יענה. הוא לא עונה. ננסה שוב. רגע, אני שומעת איזה קול חלש מבפנים. יוני, אפשר להיכנס? טוב, אני נכנסת. שירה נכנסה לבית של יוני. וראתה שיוני שוכב במיטה שלו. יוני, מה קרה? למה אתה שוכב במיטה שלך? אני אלמד ברחוק. שירו, אני פשוט לא מרגיש טוב. אני מאוד מצונן. יוני, שתהיה בריא. אני דואגתי לך, לא ידעתי מה קרה לך. תודה רבה, שירו, תודה. יוני, אולי אני אכין לך ציור שתשמח. שירו, ממש תודה שבאת לבקר אותי ואת משמחת אותי. כן. את יודעת שזה מזכיר לי סיפור על רבי עקיבא? איזה? אני לא זוכר, אבל הרב יואל בטח זוכר. יאללה, אז בוא נשב לשמוע אותו. טוב, אז בואו נשב ונשמע אותו. ילדים, יוני ושירה יושבים פה בצד, ואם אתם רואים שהם נרדמים, תגידו לי, אני אעיר אותם. אבל יוני קצת לא מרגיש טוב, אז בסדר. ובכן ילדים חמודים, הסיפור על רבי עקיבא היה כך. אצל רבי עקיבא כל התלמידים היו באים ללמוד. אולי אני אבחר כמה נציגים. מי רוצה לבוא ללמוד פה? אני! מי עוד? אני! מי עוד? אני! אז בואו שלושה. כל יום היו באים התלמידים של רבי עקיבא ויושבים ללמוד תורה. רבי עקיבא היה מלמד אותם.
כולם לפתוח את הספרים. אתם מוכנים? כן. אז בואו נתחיל ביחד. ויקרא משה וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לבוא דבר. וכך רבי עקיבא, אתם מסבינים? רבי עקיבא הסביר להם את כל הפסוקים עד שנגמר היום. טוב, אנחנו סיימנו להיום. כל היום נותן נשיקה לספר, תחזיק אותו ביד ותלכו לבית. ניפגש מחר, להתראות. קחו את הספרים איתכם. למחרת, עוד פעם באו התלמידים ללמוד. בואו, הגיע הזמן ללמוד. מי בא? יופי. היום אנחנו נלמד, נתחיל את השיעור. אתם מוכנים? כן. לפתוח את הספרים? בספר בראשית, אנחנו נתחיל בבראשית. מוכנים? כן. אני אתחיל את הפסוק ותמשיכו. בראשית ברא אלוהים את אדם והמים ואת הארץ. וכך למדו ולמדו. כל הכבוד. טוב, אנחנו סיימנו להיום. אנחנו ניפגש מחר, להתראות. הלכו התלמידים. ביום השלישי רבי עקיבא קרא להם לבואו ללמוד. בואו ללמוד. היום אנחנו נלמד פרקי אבות. אתם מוכנים? כן. משה קיבל תורה מסיני. אוי, רגע, אני רואה שלא פתחת. או, כל הכבוד. הנה, פה. מוכנים? כן. שלוש, ארבע, ו... משה קיבל תורה מסיני. ומסרה ליהושע. ויהושע לזקנים. יפה מאוד. אני רואה שאתם ממש לומדים טוב. רבי עקיבא הסביר את כל המשנה עד שכבר היה מאוחר. עכשיו, רגע, אני רואה פה משהו מוזר. חסר פה תלמיד. איפה ישי התלמיד השלישי? למה הוא לא הגיע? נראה לי אוכלי. מישהו התקשר אליו? לא. דיברתם איתו? לא. אף אחד לא דואג לחבר? מה קרה לו? זה באמת משונה. אז אני רוצה ללמד אתכם כלל חשוב. חשוב בתורה. כלל גדול בתורה. ואהבת לרעך כמוך. אנחנו נשאיר את זה. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך. שצריך לאהוב את החבר ולדאוג לו כמו שאני דואג לעצמי. אם כך, אנחנו עכשיו נסגור את הספרים ואנחנו נלך לראות מה שלום החבר שלנו. בואו ביחד נלך בשיירה. בואו נלך בזריזות לבקר את החבר שלנו. ישי! שי! אולי מישהו מתקרב לדלת, אולי נשמע אותו. להיכנס! להיכנס? כן. טוב. וואי, מה זה? הבית פה ממש חשוך. תדליקו פה את האור, תפתחו את החלונות. מה זה? הרצפה פה מלאה אבק. אישה, אתה חולה? בגלל זה לא באת ללמוד איתנו? בטח, צריך לסדר פה, קדימה, קדימה. אנחנו נטטה פה את כל הבית. עכשיו, רגע, הנה הוא מטטה. עכשיו אנחנו נשפוך פה מים, נעשה פה ספונג'ה. מעולה, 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 יפה מאוד. עכשיו יש פה אוויר, ניקינו קצת, צריך לסדר פה. אולי, ישי, ישי היקר, אולי נכין לך כוס תה ותרגיש יותר טוב? בוא נכין לו כוס תה. תשב, תשב, יופי, תשתה, תודה רבה, רבי עקיבא.
תודה רבה, שמה. וואי, עכשיו אתה מרגיש יותר טוב? אתה תהיה בריא? וואי, וואי, אתם מבינים, תלמידים? ממש חשוב לדאוג לאחר ולעזור להם, ואם יש מישהו חולה, אז לבקר אותו ולשאול מה שלומו. זה נקרא ואהבת לרעך. עכשיו אנחנו נשיר ביחד. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך. אמר רבי עקיבא, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך. עכשיו הגיע הזמן להיפרד. תודה רבה לשחקנים, תחזרו למקומות. הגיע הזמן להיפרד, ואנחנו נגיד לכל הילדים תודה רבה. אבל לפני התודה רבה, יש לי עוד שאלה לילדים שרואים אותנו בבית. לרבי עקיבא באו אחר כך 5 תלמידים, והוא לימד אותם את התורה. מי שיודע את שמות התלמידים, 5 התלמידים האחרונים, שישלח לי בהודעה בוואטסאפ למספר שלי 058-620-4232, ונראה מי יענה על התשובה נכון. אז בינתיים עכשיו אנחנו נפרדים. תודה רבה ילדים חמודים. תודה רבה אבל יואל. אנחנו שומעים. תודה רבה ילדים חמודים. תודה רבה, יואל. להתראות ילדים מתוקים. להתראות.